יצירת מסמך תיעוד סטנדרטי לתיאור תהליכי תחזוקה הינו תהליך מורכב המשלב כתיבת טקסט, עיבוד תמונה ועריכה גרפית, ולכן לוקח זמן רב וכרוך בעלות גבוהה יחסית. שירות דוקו-וידאו, אותו מציעה TWT, יכול לספק פתרון מהיר וברור יותר לצורכי התיעוד של הארגון, לקצר זמנים ולחסוך בעלויות. אז מה זה דוקו-וידאו? דוקו-וידאו הינו סרטון וידאו קצר המיועד לאנשי תחזוקה או לקוחות, המציג תהליך טכני מורכב באופן פשוט וברור. נציג מספר דוגמאות. בדוגמה הראשונה ניתן לראות סרטון וידאו של תהליכי פירוק והרכבה של טלפונים סלולריים. בחלקו העליון של המסך שילבנו גם את ההוראות עצמן מסונכרנות לוידאו המוצג מטה. בדוגמה השנייה ניתן לראות תהליך דומה של תהליכי פירוק והרכבה, כאשר במקרה זה מצד שמאל מופיע התהליך מסונכרן לוידאו, ובאופן זה הטכנאי יכול בכל פעם לבחור תהליך ולראות כיצד הוא מבוצע בפועל. בדוגמה השלישית ניתן לראות וידאו שסופק ללקוח הקצה כחלק מחבילת התיעוד. במקרה זה מדובר במוצר משלים שהלקוח קיבל אותו וסייע לו רבות בתהליכי ההדרכה ובקבלת המערכת. כפי שראינו בדוגמאות, יתרונות שירות הדוקו-וידאו הינם העברת מידע מהירה לשטח, כמובן באופן יחסי לתיעוד המסורתי, חיסכון בזמן ובעלויות, והגדלת אפקטיביות בהעברת המידע. אז לסיכום, צרו קשר ונשמח לסייע בצילום הסרטונים, עריכת וידאו, שילוב ההוראות, סנכרון והוספת כתוביות וקריינות. במידה ואתם חושבים שהנושא מעניין, נשמח אם תשתפו עמיתים או חברים למקצוע. במידה ויש לכם הערות, נשמח מאוד אם תכתבו אותם למטה. תודה ונתראה בסרט הבא.